שלום, הגעתם לסרטון הדרכה נוסף עם אקרו יוגה עם גיא שימשי. היום אנחנו נלמד נינג'ה סטאר. אני בהתחלה אדגים אותו ואחר כך אני אסביר. היום תעזור לי טל. אז אנחנו מתחילים באטלף. כניסה לאטלף. יד אחת, לחיצת יד, יד שנייה מהשעה. אני שם את הרגל שלי על האגן שלה, היא נכנסת לתוך אטלף. יורדת למטה, עצרי. השלב הראשון, חשוב מאוד שהמרפקים יהיו מעל שורש כף היד. אני דוחף, מוריד רגל אחת, דוחף את היד השנייה, והיא מגיעה רק לסופרמן על הצד. טעות נפוצה שהיד הזאת היא בפוינט. היד הזאת לא צריכה להיות ככה, היא צריכה מאוד חשוב שהיא תהיה בפלקס. עכשיו, כדי שהיא תסתובב, רגע, עוד טעות נפוצה של פלייר של בסיסים, זה שלוקחים את היד ואת הרגל רחוק. אני צריך למרכז אותם, שיהיו מעל האגן ומעל הכתף. היא רוצה לסובב את עצמה, בשביל לסובב את עצמה היא עושה עם היד הזאת, עם היד הזאת היא מסובבת את עצמה, מורידה את האגן ופותחת את הרגל, עצרי. אני מכניס את הרגל מסובבת פנימה, עצרי. מסובבת פנימה. הרגליים שלי צריכות להיות בצורה הזאת, אחת בתוך השנייה, עקבים החוצה. אני דוחף אותה, חשוב מאוד לדחוף, טעות נפוצה זה שמכופפים את הידיים ואז היא נופלת. אני צריך לדחוף אותה, נכון? והיא מעבירה את המשקל לרגל השנייה. רגע, מגיעה לסופרמן אותו דבר לצד השני, נכון? ויורדת לאט למטה. עוד פעם. המרפקים מעל שורש כף היד, היא דוחפת. אני דוחף. פלקס, עצרי רגע, פלקס ביד הזאת. היא דוחפת את עצמה למטוס הפוך. אני שם את הרגליים פנימה ודוחף את הידיים. הנטייה היא לעשות את זה. לא, צריך לדחוף. לוקח טיפה את הרגליים אליי, והיא דוחפת. פעם אחרונה, המרפקים מעל שורש כף היד. היא עולה הצידה למעלה, דוחפת עם הבית חזה, פלקס ביד הזאת. עם היד הזאת היא מסובבת את עצמה, מורידה את האגן ולוקחת את הרגל הצידה. ויורדת למטה. אז אחד הדברים היותר חשובים מהניסיון שלי בנינג'ה סטאר של פליירית, זה שכשהיא עולה למעלה, היא צריכה לעשות פלקס, ואז עם היד הזאת היא דוחפת את עצמה למטוס הפוך, ממש דוחפת את עצמה. זה הדבר הראשון שמסובב. הדבר השני שמסובב זה האגן. הוא צריך לרדת למטה. ודבר שלישי, הרגל הזאת היא פשוט נותנת מכה. נותנת איזושהי תנועה, בעיטה. כן? אני מסובב את היד הזאת, מוריד את האגן ולוקח את הרגל הצידה. תודה רבה שהייתם פה איתי. אני אקרו יוגה עם גיא שימשי, נתראה בסרטון הבא. להתראות.